אנחנו בתרגול מספר 4, אנחנו מתחילים לדבר על גרפים. אז ראיתם בהרצאה עם ערן, התחלתם לעבור על גרפים, תכונות של גרפים, איך גרף מיוצג על ידי במחשב, איזה מבנה נתונים, וגם הגעתם עד לסריקות על גרפים, עד ל-BFS, התחלתם BFS, ואנחנו נתאים את הקצב שלנו להרצאות. אז בואו נתחיל על, נעבור ככה על מושגים בסיסיים בגרפים, נעשה את זה יחסית מהר, אבל אני מקווה שאחרי שנעשה את זה, כמובן שאם יש שאלות תעצרו אותי, אל תתנו לי להמשיך, כי חשוב שהמושגים הבסיסיים ישבו אצלכם ממש ממש טוב. אז מדובר בגרף, לגרף זה יש הפרדה בין גרף מכוון ולא מכוון, אז נתחיל ונדבר על גרף שהוא לא מכוון. גרף לא מכוון זה אומר שהקשתות הן ללא כיוון. אם יש לי חץ בקשת, אז הקשת היא חד-כיוונית, פה הקשת היא דו-כיוונית, אפשר ללכת מ-A ל-B, ואפשר לגשת מ-B ל-A. בסדר? אז איך אני מגדיר גרף שהוא לא מכוון? אז אני מגדיר אותו כזוג V ו-E, בסדר? כאשר V זה קודקודים, הם הקודקודים, ו-E הם קבוצת הקשתות. אפשר להגיד קודקודים או צמתים, אפשר להגיד קשתות או צלעות, זה אותו דבר. אז בואו נמלא את, את הקבוצות האלה, מה שפה חסר לי, את כל הנתונים שחסרים לי פה. אז אם אני רוצה עכשיו למלא את קבוצת הקודקודים, כל מה שאני צריך לעשות זה פשוט לרשום אותם פה, A, B, C, D ו-E. כל אחד מהקודקודים מופיע לי בקבוצה. פעם אחת, האם יש חשיבות לסדר? לא, בקבוצה אין חשיבות לסדר, וכל איבר יכול להופיע פעם אחת. מה גודל הקבוצה הזאת? גודל הקבוצה זה מספר הקודקודים. מספר הקודקודים במקרה הזה הוא 5. בואו נסתכל על הקשתות. אז הקשתות זה זוג. מה זה זוג? זה אומר שאם יש קשת מ-A ל-B, אז אני יכול לכתוב A-B, ואני יכול גם לכתוב B-A. זה לא משנה. הסדר פה לא משנה. כל עוד אני מתאר את הקשת הזאת. אז את הקשת הזאת תיארתי, בואו נתאר את הקשת הזאת AC. אז הנה AC, עוד קשת BC, עוד קשת EC, נגיד. אני בכוונה לא הולך לפי הסדר א' ב', כשתראו שהסדר לא משנה. ו-BD. מה המספר הקשתות? 1, 2, 3, 4, 5. אוקיי, אז זה בעצם רישום של, או ייצוג של גרף בעזרת קבוצות. אם יש שאלות, תעצרו אותי. אם לא, אני ממשיך הלאה. אני גם מסתכל בפורום, אז בצ'אט, תרגישו חופשיים. בואו נדבר עוד קצת על הגרפים שהם גרפים לא מכוונים, וגם האמת שההגדרה הזאת מתאימה גם לגרף שהוא מכוון. אז תראו, אם יש קשת בין קודקוד אחד לקודקוד אחר, אז אם היא קשת מכוונת, אז אני חייב ללכת בכיוון הקשת, אבל אם הקשת היא דו-כיוונית, אז אני יכול להגיד ש-B שכן של A, ושאני יכול להגיד גם ש-A שכן של B, כי יש ביניהם קשת. בסדר? adjacent אומרים סמוך, אז היחס בגרף לא מכוון, הוא יחס סימטרי, A הוא שכן של B וגם B שכן של A. מה זה דרגה? דרגה של קודקוד זה מספר הקשתות שיוצאות ממנו. בסדר? אז הדרגה, אז אנחנו נעשה איזה תרגיל. מה זה מסלול? מסלול זה סדרה של צמתים שיש ביניהם קשת. נכון? אם אני עכשיו רוצה לצייר מסלול כלשהו, אז אנחנו נעשה את זה עוד רגע, אז אני פשוט צריך לעבור מקודקוד אחד לקודקוד שני, כל עוד יש קשת, אני על המסלול. אז בואו נמלא את החסר פה, ותעזרו לי, אני מסתכל גם בצ'אט, ואני אשמח אם מישהו ידבר במיקרופון, אני אוכל לשמוע אותו. מה היא דרגת הקודקוד C? מה דרגת הקודקוד C? בהחלט 3, מצוין, אז הנה דרגת הקודקוד C,
אחת, שתיים, שלוש שיטות יוצאות ממנו, ולכן דרגתו היא שלוש. מה דרגת הקודקוד A? שתיים. על הכיפק, אם ענית, תן לאחרים גם הזדמנות לענות. בואו נעשה מסלול. המסלול בין A ל-E. הנה A, נשים פה X, ואני רוצה כוכבית, ואני רוצה להגיע ל-E. מה המסלול בין A ל-E? מישהו יכול להגיד לי, תת לי, אני יודע שיש יותר מאחד, גם אתם רואים שיש יותר מאחד, בואו תעזרו לי לצייר אותו, תגידו לי לאן ללכת מ-A. מ-A הולכים ל-C, ומ-C הולכים ל-E. אוקיי, אז אלמון, אז אמר את המסלול הזה, ACE, ACE הוא המסלול, נראה לי גם הקצר ביותר, נכון? אני יכול ללכת גם במסלול אחר, בואו נראה, ירוק, הנה צבע ירוק, הנה עוד מסלול, בואו ניקח עוד צבע, האם יש פה עוד מסלול? מישהו רואה עוד מסלול? לא, כי אסור ללכת אחורה. ללכת אחורה אסור, אבל מותר לי ללכת קדימה. האם זה מסלול? כן. בהחלט. זה מסלול. אוקיי, אז שימו לב, אני אגדיר מה ההבדל בין המסלולים שציירנו, שני המסלולים האדום והירוק לבין המסלול הסגול הזה שציירתי. בסדר? יש לכל אחד מהם שם. אז נדבר על זה עוד רגע. בואו נשלים בינתיים את המסלול שאלמוג אמר. אלמוג אמר במסלול האדום, אז בואו ניקח צבע אדום. המסלול האדום עובר מ-A ל-C ומ-C ל-E, אז מה אני רושם? פשוט את הסדר A, C, שנייה אחת, יש פה משהו שקפץ לא למקום הנכון, אני רוצה להעיף אותו, הנה זה, זה אמור להיות בשקף אחר, ביי. אוקיי. אז בואו נסתכל שנייה על מה שכתוב עוד פה. תראו, מהו סכום דרגות הקודקודים? לכל V ב-E, נסוכם את כל הקודקודים V, שהם שייכים לקבוצת הקודקודים הגדולה, V. זה V קטן, שייך ל-V גדול. V גדול זה קבוצת הקודקודים הגדולה. אם אני סוכם את כל הדרגות של הקודקודים האלה, מה אני מקבל? עכשיו רק תתנו לי פה מספר, כי המספר פחות מעניין אותי. אני רוצה איזה ביטוי. מישהו יודע? מישהו מכיר? אחרי זה נסביר גם למה זה נכון. אז בואו נסתכל, בסך הכל מדובר בפעמיים מספר הקשתות. למה זה נכון? בואו נראה דוגמה. אם יש לי קשת אחת, נגיד הקשת הזאת, אז כמה היא מוסיפה, מה היא מוסיפה לקודקוד A? היא מוסיפה לו אחד, נכון? אבל גם לקודקוד B היא מוסיפה אחת. אז עבור קשת אחת, כרגע, אם הגרף היה רק A, B והקשת, סכום הדרגות הוא 2. בואו נעשה גרף יותר, אני מסתכל על הגרף רק לקשתות שאני מסמן באדום. הנה, הקשת הזאת הוסיפה 1 ועוד 1, אז כרגע יש פה 2, ופה עוד 1. אז תראו, יש לי כרגע, מה מספר הקשתות? מספר הקשתות הוא 2. מה סכום הדרגות? 1 ועוד 2 ועוד 1 זה 4. סכום הדרגות זה 4. ולכן הראיתי לכם עכשיו, במקרה הקטן, לא משנה מה אתם עושים, תראו, אני מוסיף עוד קשת. מוסיף עוד קשת, אז אני אוסיף עוד 2. הנה, 1 ועוד 1. אז שני דברים אני למד, אני למד שכל קשת מוסיפה לי בעצם 2 לדרגה, לסכום הדרגות, ולכן כסכום הדרגות הוא פעמיים מספר הקשתות.
בסדר, האם זה ברור? אפשר לחזור על זה? כן, אפשר לחזור, אני אגיד את אותו דבר שוב. כל קשת מוסיפה לי 2 לסכום הדרגות. קשת הוסיפה לי 1 לפה ו-1 לפה. לדרגה, נכון? מדובר בדרגה. דרגה אמרנו זה כמה קשתות יוצאות לי. אז הנה, הוספתי עוד קשת. הוספתי עוד קשת. אז היא הוסיפה 1 לקודקוד הזה. אז כרגע יש לי כבר 3 בדרגה פה. ועוד 1 פה. אז על כל קשת אחת, אני מוסיף 2 לסכום הדרגות. ולכן, פשוט, אם אני רוצה לדעת מה סכום הדרגות בכל הגרף, כל מה שאני צריך לעשות זה לספור את מספר הקשתות, במקרה הזה רק האדומות, 1, 2, 3, 4, אני יודע שסכום הדרגות הוא 8. סכום הדרגות של הגרף הוא 8. אני אפילו לא צריך לספור. כאילו לא צריך להגיד 2 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 1. אני פשוט סופר את הקשתות, 1, 2, 3, 4, תכפיל ב-2, זה ייתן לי כבר את סכום הדרגות. למה אין התייחסות ל-D? איזה D? אמרתי רק האדומות, רק האדומות. סליחה, אוקיי, הבנתי. בסדר? אתה רוצה ל-D? הנה, קח D, תכפיל עכשיו 5, ייתן לך 10. נכון? 5 קשתות כפול 2 זה 10. כן, תודה. בבקשה. טוב, אז בוא נדבר על אורך של מסלול. ראינו מקודם מסלול, ציירתי לכם מסלול מאוד ארוך, שעשיתי עיגולים, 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 ומסלול מאוד קצר. אז אורך מסלול הוא מסלול, הוא בעצם מספר הקשתות. נכון? מספר הקשתות. אם אני עובר על קודקוד שוב ושוב ושוב, אין לי שום בעיה עם זה. מותר לי, אם אני שואל על מסלול. אסור לי, כשאני מדובר במסלול פשוט. אז משהו שהוא פשוט, זה משהו שלא חוזר על עצמו. בסדר? אז שום צומת, שום קודקוד, לא פגשתי בו פעמיים במסלול. ולכן זה מסלול פשוט. מה זה מרחק בין זוג צמתים? מרחק זה המסלול הקצר ביותר, המסלול המינימלי. מה שאלמוג מקודם אמר, הוא המרחק בין שני הקודקודים. כי הוא המסלול הקצר ביותר בין שני קודקודים. בסדר? אז להבדיל בין מרחק לאורך, אורך זה יכול להיות כל אורך של מסלול, כל עוד אני מגיע מ-A ל-B, מהקודקוד מקור לקודקוד יעד, ומרחק זה המסלול הקצר ביותר. מה זה מעגל? מעגל זה כמו שאתם חושבים בצורה אינטואיטיבית, מעגל זה לפחות 3 צמתים, בסדר, אני מתחיל ומסיים באותה נקודה. לא משנה מה נקודת התחלה שלי, אני יכול להגיע אליה שוב. ולכן זה מעגל, אז לפחות 3, יכול להיות גם 4-5 מיליון, אבל מינימום 3. 2 זה לא מעגל. ו-1 ברור שלו. מה זה גרף קשיר? גרף קשיר זהו גרף שבו כל זוג צמתים יש ביניהם מסלול. מה זה אומר שבין כל זוג צמתים יש מסלול? אני כרגע מדבר על גרף לא מכוון, ובגרף לא מכוון אין לי כיוון לקשתות. אני רוצה להגיע לכל קשת דרך קשתות מסוים, דרך מסלול מסוים, מכל קודקוד לכל קודקוד, אני יכול להגיע. נכון? תנו לי קודקוד פה נגיד את זה, ואת הקודקוד הזה אני רוצה להגיע אליו, אני אקח צבע אחר, ואני אבחר מסלול, למשל המסלול הזה, אני יכול להגיע מפה לפה. אין שום בעיה. בואו נראה גרף שהוא לא קשיר. גרף שהוא לא קשיר, גרף מכוון לא קשיר, גרף לא מכוון לא קשיר. הנה למשל, שימו לב, כל זה הגרף, כן? כל מה שאני עכשיו מקיף, זה נקרא גרף אחד. זה שאני יצרתי כאילו הפרדה ביניהם, זה אומר שהגרף לא קשיר. למה? כי מקודקוד אחד בגרף, אני לא יכול להגיע לקודקוד, לכל הקודקודים בגרף. למשל, מקודקוד A פה, אני לא יכול להגיע לקודקוד B, נכון? כי אין לי ביניהם קשר. לכן הגרף הזה אינו קשיר. אז גרף לא מכוון,
אם הוא כשיר, אני יכול להגיע מכל קודקוד לכל קודקוד. מה זה עץ? עץ זה גרף כשיר חסר מעגלים. בוא ניתן דוגמה למשהו שהוא לא עץ. בבקשה. משהו שהוא לא עץ זה הגרף הזה פה. ברגע שזיהיתי מעגל, הנה זיהיתי מעגל, אני יודע שלא מדובר בעץ. בוא ניתן דוגמה לעץ. בבקשה, הנה עץ. בסדר, למה עכשיו זה עץ? כי הגרף הוא קשיר, אני יכול להגיע מכל קודקוד לכל קודקוד, ואין לי מעגלים בגרף הזה. בסדר? גרף פשוט, אז מה זה גרף פשוט? זה גרף שהוא ללא לולאות וללא קשתות מקבילות, אז בוא נראה גרף שהוא לא פשוט. גרף שהוא לא פשוט, אני אשים בו לולאה, לולאה נראית ככה, מאותו קודקוד לאותו קודקוד, בסדר? זה גרף שלא פשוט כי יש בו לולאות, וקשתות אנטי מקבילות זה אומר שיש לי קשת שחוזרת על עצמה, קשתות מקבילות, סליחה. בסדר? זה קשת שחוזרת על עצמה, אז הגרף הזה אינו פשוט. בקורס שלנו, באלגוריתמים שאנחנו נכיר, מדובר באלגוריתמים שעובדים על גרפים פשוטים, ואם לא, אז אנחנו נגיד שהגרף אינו פשוט. אבל כרגע שאני אומר גרף, אני מתכוון לגרף פשוט. אני אשתדל תמיד להגיד גם גרף פשוט, אבל אם אני לא אומר, אז אני מתכוון לגרף פשוט. ואם יש ספק, תמיד שואלים אם הגרף הוא פשוט או לא פשוט. אז בואו נמשיך לשקף הבא. אם יש שאלות, תעצרו אותי, בבקשה, תתנו לי להמשיך. בואו נדבר על גרפים מכוונים. הנה גרף מכוון, אז שימו לב, ההבדל הוא שיש סדר בגרף. מה זה אומר סדר? יש הבדל בכיוונים. אני עכשיו יכול להגיע מ-B ל-A, אבל דרך הקשת הזאת אני לא יכול ללכת מ-A ל-B. למה? כי אני חייב ללכת בכיוון החץ. אז מבחינת הגדרה של גרף, אז מדובר עדיין בזוג כ-V ו-E, מספר הקשתות ומספר V עבור קודקודים ו-E עבור קשתות. V אמרנו זה הקודקודים ו-E זה הקשתות, הנה זה מופיע פה, אבל הפעם מדובר בקבוצה סופית של זוגות סדורים עבור הקשתות. כלומר, כשאני רושם את מספר, את הקשת, כשאני מתאר את הקשת, הפעם חשוב מה בא קודם. אז בואו נמלא את אותה, את אותו השלמת החסר שהיה לנו מקודם. אז מבחינת הקודקודים אין לי הבדל, אני פשוט ארשום את כולם, D ו-E והם חמישה. אבל מבחינת הקשתות, שימו לב שאני כן חייב לשמור על סדר. בגלל זה כתוב פה זוג סדור. אז בואו נסתכל על A, איזה קשת יוצאת ממנו, יוצאת קשת ל-C, אז אני ארשום A-C. בואו נעבור ל-B, מ-B יוצאות שלוש קשתות, נתחיל אחת אחת, B ל-A, B גם עוברת, אני רואה, ל-D, ו-B ל-E. אז לא הסדר של ה-ABC משנה, כן? הסדר של מה אני כותב לפני הבא. אם כתבתי AC, אז זה קשת מ-A ל-C. בסדר? אז בואו נסתכל, מה עוד נשאר לי? C. אז C הולכת ל-E ול-B, C, C-E ו-C-B. C-B, כי יש קשת בין C ל-B, C כחץ B. בסדר? אז תבינו מה כתוב פה, C חץ B. כלומר, אני יודע שאין לי קשת מ-B ל-C, כי יש לי קשת מ-C, מ-B ל-C, כי יש לי קשת מ-C ל-B. אז הכיוון משנה, מה אני כותב קוד, מה שאני כותב
ראשון ממנו יוצאת הקשת, והשני אליו נכנסת הקשת. מה מספר הקשתות? פשוט סופר, 1, 2, 3, 4, 5, 6, אז מספר או גודל קבוצת הקשתות הוא 6. בואו נדבר, כמו מקודם, קצת נדבר על סכום הדרגות הקודקודים, אבל הפעם, תראו, לכל V ב-V, אני צריך, V זה V קטן, V זה קבוצת הקשתות, בואו נעשה V כזה, שתבינו שמדובר ב-V גדולה. לכל קודקוד בקבוצת הקשתות, קבוצת הקודקודים. לכל קודקוד בקבוצת הקודקודים, אני רוצה לסכום את דרגתו. אבל הפעם, רגע, נראה שאני לא מקדים, אני צריך להגדיר, קודם כל, דרגת כניסה ודרגת יציאה. נכון? תראו, אני לא יכול להגיד דרגה יותר, כי יש פה כניסה ויש פה יציאה. אז אני רוצה להפריד דג אין ודג אאוט. זה לא חלקי, אני פשוט מפריד. אז בואו נעשה את זה בשקף הבא, קצת יותר נקי ומסודר. אז דרגת כניסה של צומת V זה מספר הקשתות שנכנסות ל-V. בסדר? דרגת יציאה של צומת V זה מספר קשתות שיוצאות מ-V. אז יש פה copy-paste כזה, יוצאות מ-V. אז זה הדג אאוט. אם אני אומר שיש לי גרף שהוא מכוון, מה זה מכוון? הקשתות מכוונות, והוא חסר מעגלים, חסר מעגלים, אין לי מעגלים בגרף, אני לא יכול ללכת מקודקוד ולחזור אליו, אז הגרף הזה נקרא DAG, D-A-G, גרף מכוון חסר מעגלים, למה DAG? Directed Acyclic Graph. עוד נכיר את הגרף הזה לעומק, זה גרף שפותר לנו המון בעיות. קשירות היטב, שימו לב, אני עד עכשיו דיברתי על גרף שהוא קשיר, ואמרתי גרף קשיר, כי מדובר בגרף שאפשר להגיע מכל קודקוד לכל קודקוד, והגרף הוא אינו מכוון. הפעם הגרף הוא מכוון. וברגע שהגרף מכוון, אני מגדיר קשיר היטב, שזה יותר חזק מקשיר רגיל, כי הפעם הקשתות הן מכוונות, אז אני כאילו מעלה את דרגת הקושי, יותר קשה לי להגיע מכל קודקוד לכל קודקוד, כי הכיוון משנה. אז אני אומר, גרף קשיר היטב או קשיר חזק, בסדר? אם יש לי זוג קודקודים, U ו-V, או כל זוג קודקודים בגרף, ויש לי מסלול מכוון, ואני יכול להגיע מכל קודקוד לכל קודקוד. אז בואו נדבר קצת על דרגות. בואו נשלים בדיוק כמו שעשינו מקודם. תגידו לי אתם, מה דרגת הקודקוד, מה דרגת הכניסה, אין, של קודקוד C? מישהו יכול להגיד לי? בבקשה. אחד. כן, אז אני הולך לקודקוד C ורואה כמה קשתות נכנסות אליו. אז כמה קשתות נכנסות אליו? אחת. כמה קשתות יוצאות ממנו? דגרי אאוט של C. כמה קשתות יוצאות ממנו? אחת. בואו נסתכל על דגרי אאוט של דרגת היציאה של קודקוד E. מה דרגת היציאה שלו? מי יכול להגיד לי? אפס. אפס. וקודקוד שדרגת היציאה שלו היא אפס נקרא בור. קודקוד שדרגת הכניסה שלו היא אפס נקרא מקור. דג אין שווה אפס זה אומר מקור. של קודקוד, של קודקוד מסוים V. למה מקור? כי אם דרגת הכניסה שלו היא אפס, זה אומר שאף קודקוד לא נכנס אליו, כלומר יש לו רק יציאה, ולכן הוא המקור. אוקיי, בואו נסתכל פה שנייה, כמובן שמדובר בדג, אני מדבר על directed acyclic graph, גרף שהוא לא אציקלי והוא מכוון. אז בואו נעשה שנייה איזה סדר. אם מקודם אמרנו שהיה לנו משפט שבגרף לא מכוון,
בגרף לא מכוון, G זה גרף לא מכוון, אמרנו שסכום הדרגות, סכום הדרגות, לכל קודקוד V ב-V גדולה, הוא פעמיים מספר הקשתות. גיא, למה הגרף הוא דג? כי הוא מכוון ואין לו מעגלים. אבל יש לו מעגל. אה? יש מעגל מ-A, C, D. לא, לא הגרף הזה, אני לא אמרתי שהגרף הזה, אני הגדרתי. על זה לא ניתחנו אם יש לו מעגל או אין לו מעגל. בוא תגיד לי, יש לו מעגל, הנה מעגל, אז מה הוא לא? אז הוא לא דג. לא דג. בסדר, זה... יפה שעלית על זה, אבל אני הגדרתי דג, לא אמרתי שזה דג. בסדר? זאת, אלה הגדרות. אנחנו ניתחנו את הגרף הזה פה. אני רק אמרתי שמקור הוא, הוא גרף שדרגתו, דרגת הכניסה שלו הוא אפס. ועשיתי את זה רק כשמדובר בדג. תראה, תנסה פה למצוא, למצוא מקור, ש, למצוא קודקוד מקור. יש פה קודקוד שדרגת הכניסה שלו היא אפס? התשובה היא לא, ולכן אין פה מקור בגרף הזה. יש פה בור? כן, מצאנו בור את E. בסדר? אבל בדג, אתם תלמדו שבדג חייב להיות מקור. ובגלל זה אמרתי שבדג חייב להיות מקור. יש משפט מצחיק, בגלל זה אני זוכר את זה, גם תזכרו, שלכל דג יש מקור. כן, וכותבים את זה ככה, לכל דג יש מקור, ומציירים אפילו דג. הנה דג, הנה הזנב של הדג, יצא לי צוללת. זנב של, הנה הסנפיר של הדג, ואז פתאום שמים לו מקור. לכל דג יש מקור. אני אמחק את זה כי זה נורא. זאת מפריע לי בעין. אז בואו נעשה שנייה, נסיים פה. אז התחלנו ואמרנו שדרגת סכום דרגות הקודקודים בגרף לא מכוון זה פעמיים מספר הקשתות. מה אני יכול להגיד על סכום דרגות הכניסה של קודקודים בגרף מכוון? מכוון, הרי במכוון רק יש, יש הבדל בין כניסה ליציאה. מישהו יכול להגיד לי? שאולי שווה לכמות הנכנסים? כאילו היוצאים כאילו? degrees out? בהחלט, קודם כל. ולמה זה נכון? מי אמר את זה? אלמוג? כן, בגלל שאם אנחנו צריכים שהם ייכנסו, אז חייבים לצאת גם באותו כמות, כדי שהם יגיעו לכל הקודקודים. כי כל אחד שיוצא מאיפשהו גם יכנס לאיפשהו, נכון? כל אחד שיוצא, הנה יוצאתי, לא יכול להיות שאני יוציא קשת ולהכניס אותה לאיפשהו. חייב להיות פה קודקוד. ולמה זה שווה? ל-E. נכון, בסכום הקשתות. למספר הקשתות. ולמה זה נכון? כי בגלל בדיוק אותה סיבה, בגלל שתמיד הכנסתי אחת, הכנסתי עבור כל קשת, אחד, כניסה אחת ויציאה אחת. בואו נעשה כזה קצת סדר, אני אמחק את הכל, את כל הבלגן פה למטה לפחות, ונעשה איזה דוגמה. ותראו למה זה באמת עובד. עכשיו שוב אני אשתמש בצבעים, בצבע אדום, ורק על הצבע האדום אני אדבר. כל פעם אני אעשה משהו עם צבע אדום, ורק על הצבע האדום אני אדבר. אז תראו, בואו נעשה את סכום, נסכום את סכום, נגיד תמיד מהו סכום דרגות הכניסה, ומה סכום דרגות היציאה. דג אאוט. ונעשה את זה יותר, לא נתעצל, נרשום דג אין. דג אין שווה, ופה שווה. בסדר? כמובן שאני עובר על כל הקודקודים האדומים בלבד. אני כרגע סופר על האדומים בלבד. ונגיד גם מה מספר הקשתות.
או כך, אוקיי, אז עבור הגרף הזה מכיל רק את A ואת C בלבד, מה דרגת הכניסה של כל הקודקודים בגרף? אז לכאן נכנס אחד, נכון? אז זה אחד, ומפה יוצא אחד. אז יש לי אחד בכניסה, עבור, זה עבור קודקוד C, ואחד ביציאה. מה מספר הקשתות? אחד. מדהים. בואו נוסיף עוד קודקוד לגרף. אז הנה עוד קודקוד, אני פעם מסמן גם את הקודקודים, שיהיה יותר ברור. אז הנה. אז בואו נסמן גם את הקשת הזאת, והקשת הזאת מה יודעת לעשות? יודעת להוסיף 1 לדרגת היציאה בגרף, אז דרגת היציאה, נכון? כי יצא מ-B גם קשת, אז הפכה להיות 2. דרגת הכניסה בגרף גם גדלה, הנה עוד 1 ל-A, ולכן עכשיו גם פה 2. מה מספר הקשתות? 2. אם אני ממשיך ככה, בחברים, מה שעשיתי לכם עכשיו זה אינדוקציה. בסדר? אני יכול להוכיח באינדוקציה שבאמת המשפט הזה, המשפט הזה פה למטה או פה למעלה, יותר נכון פה למטה, כי מדובר במקרה הכללי, אז הוא מתקיים. יש שאלות לגבי זה? טוב, עד פה הגדרות, אפשר להתחיל בתרגילים, אז יאללה, בואו נרוץ. תרגיל ראשון, תוכיחו כי בגרף קשיר ופשוט, G שווה E ו-V, קבוצת קודקודים, קבוצת קשתות, מתקיים מספר הקשתות, מה הוא? חסום מלמטה, נכון? חסום מלמטה, זה אומר שהוא גדול ממשהו, גדול מאיזה סדר גודל של V, משהו שתלוי במספר הקודקודים. ואו שהוא חסום מלמעלה על ידי משהו שהוא מספר הקודקודים בריבוע. אז אני רוצה שאתם תגידו לי איך אני מוכיח כזה דבר. אפשר לדבר, בוא נדבר על הנושא, נפתח קצת אינטואיציה, נסביר מה אנחנו חושבים. ננסה לפתח את הדרך לפתרון ביחד. מישהו יש רעיון? אפשר לעשות את ההוכחה הרגילה באינדוקציה. אני אומר אינדוקציה זה קצת ללכת רחוק, אבל בואי תגידי לי מה, על מה חשבת? איך, מה זה הוכחה רגילה באינדוקציה? לקחת N קודקודים, לראות מה קורה עם N, ואז להוכיח את זה על N פלוס 1. מה הנחת האינדוקציה שלך? לא יודעת. למישהו יש רעיון? שימו לב, אני רוצה, קודם כל על מה אני מדבר, על גרף קשיר ופשוט. אז בואו תגידו לי, מה זה גרף קשיר, קודם כל? שאפשר להגיע מכל צומת לכל צומת אחרת. ומה, הוא מכוון, לא מכוון? מכוון או לא מכוון? לא, לא. עוד פעם, מכוון או לא מכוון? לא מכוון. אז גרף קשיר הוא לא מכוון, ואפשר להגיע מכל קודקוד לכל קודקוד, יש מסלול בין כל זוג קודקודים, ופשוט זה אומר שהוא? לא מכוון. שאין לו מעגלים. פשוט אומר שהוא? ללא מעגלים. ללא מעגלים או קשתות, ללא לולאות או קשתות אנטי-מקבילות. זה לא אומר ללא מעגלים.
אין לי בעיה עם מעגלים. בסדר? אז תבינו את ההגדרה. אם אתם לא מבינים את ההגדרה, אתם לא יכולים לענות על השאלה. גרף קשיר, זה אומר מסלול מכל קודקוד לקודקוד אחר, מכל זוג קודקודים, וזה גם אומר שהוא אינו מכוון. פשוט זה אומר שאין לולאות או קשתות מקבילות. עכשיו אפשר להתחיל לפתור את התרגיל. אם אני לא יודע מה רצום ממני, איך אני יודע איך לענות? חשוב להבין את ההגדרה. גיא, אוקיי. למה אתה אומר שהוא אינו מכוון? כאילו, בהגדרה של קשיר הוא לא מכוון? נכון. אוקיי. בסדר? מה, איך אני אומר על גרף שהוא... מה המקביל של קשיר בגרף מכוון? כשאני אומר שיש מסלול מכוון מכל זוג קודקודים, אז איך אני קראתי לזה? גרף שהוא קשיר היטב, הוא קשיר חזק. בסדר? אז אם אני כתוב פה גרף קשיר, אתם יודעים שהגרף הוא אינו מכוון. יאללה, אז בואו נמשיך. איך אני עכשיו מוכיח? מה אני רוצה להראות? תנו לי גרף שמספר הקודקודים בו הוא מינימלי, ועדיין הוא יהיה גרף קשיר ופשוט. ותנו לי גרף שמספר הקודקודים בו יהיה מקסימלי ועדיין יהיה קשיר ופשוט. ניתן לצאת בהנחה שמספר הקשתות זה מספר הקודקודים מינוס אחד? איפה? מתי? בכללי, כי אם יש לך נגיד שלוש קודקודים, אז יש ביניהם שתי קשתות, נגיד. הנה, שלוש קודקודים ושלוש קשתות. האם זה גרף פשוט? כן. כן. האם הוא קשיר? כן. כן. אבל הכיוון שלך הוא נכון. כאילו הכיוון הוא התחלה טובה. כן, כן, התחלה טובה מה שאמרת. כך, זה מה שאני רוצה לשמוע. בואו ננסה לפתח את הנושא, בואו נדבר על הדברים. כי אם לא נדבר, חברים, ואני ממליץ שתעשו את זה גם ביניכם, תדברו על הדברים, תפתחו את ה... את הכיוון למחשבה, כי זה משהו שצריך לגדול אצלכם בראש. מספר הקשתות לעולם לא יכול להיות גדול במספר הקודקודים. אפשר להניח את זה? אם אתה אומר משהו, אתה צריך גם להגיד, להוכיח אותו. אתה אומר שמספר הקשתות הוא לא גדול ממספר הקודקודים. גיא, אתה יכול להוכיח בציור או שאתה צריך הנה, שש שתות, ארבעה קודקודים. להפריך אפשר עם ציור, להפריך אפשר עם ציור, להוכיח צריך להוכיח בצורה רשמית. זה מה שאני עושה, אני מפריך על ידי דוגמה נגדית. אבל זה חלק מההגדרה של פשוט. פשוט אומר שאין לולאות ואין קשתות מקבילות. אבל הנה, כל הגרפים שציירתי הם פשוטים, אין להם קשתות מקבילות ואין להם לולאות. גיא, אם לוקחים גרף של שתי קודקודים וקשת ביניהם, זה הופך את זה ש-V קטן מ-E ולא גדול, כאילו, ולא E גדול שווה ל-V. אם יש לנו שתי קודקודים וקשת אחת ביניהם. אוקיי, זה כיוון נכון, אבל אנחנו הגדרנו גם... זה עדיין עומד... שלוש, זה חייב להיות שלוש, לא? מה שלוש? קודקודים או משהו כזה. לא, אני לא רוצה לשמוע מספרים בכלל, תדעו לכם פה... הייתה הגדרה מקודם שזה חייב להיות שלוש קודקודים לפחות. לא, דיברנו על מעגל, מעגל הוא מינימום שלושה קודקודים. אבל אם אנחנו לוקחים שתי קודקודים וקשת ביניהם, אז זה הופך להיות ש-E לא גדול שווה מ-V, הוא קטן שווה ל-V, כי יש לי שתי קודקודים וקשת אחת. לא V, לסדר גודל של V, כן. אוקיי, זה כיוון נכון, אבל ההגדרה לא נכונה. אבל זה מקבילות, לא? לא, הן לא מקבילות. זה מקבילות. זה מקבילות. מקביל, את רואה? אוקיי. הכיוון שלך נכון. מי מדבר? מי זה, עם מי אני מדבר? אביחי, אבל זה פוסל את התרגיל פה, כאילו. כי אמרת שזה גדול שווה לפי מה שאתה כותב פה.
ואם אני לוקח שתי קודקודים וקשת אחד ביניהם, סדר גודל, סדר גודל. סדר גודל, אז גדול שווה זה גם שווה, אתה בסדר. אבל זה לא גדול ולא שווה, זה קטן דווקא. אי קטן מ-V במקרה הזה. אי סדר גודל, לא מספר פחות אחד. הפחות אחד הזה מפריע לך, תעלים את האחד, תוריד אותו. סדר גודל עדיין בסדר. חברים, יש רעיון למישהו? אנחנו עשינו אותה, אנחנו הגדרנו, הכל מופיע, אם אנחנו נסתכל אחורה לשקף, מספר, אני לא זוכר, אנחנו נראה את הפתרון. פשוט צריך להביא את ההגדרות, וברגע שאני אביא את ההגדרות, אני יודע את הפתרון. אז בואו אני אעזור לכם. ההתחלה שלך הייתה נכונה. אז צריך לדעת איך להמשיך גם, אחרי שהגעתי לאיזה התחלה טובה. אז אמרת, בוא ניקח גרף, הנה, אביחי אמר, הנה גרף שעונה על הקריטריונים. הסדר גודל של מספר הקשתות הוא בערך, הוא כמספר הקודקודים. אוקיי, על הבדל של אחד זה לא, זה קבוע, זה בסדר. בוא נשמור על הבדל של אחד. הנה, 3 ו-2, נכון? הנה, עוד 4 ו-3. אז אני עדיין בסדר גודל. סבבה. אוקיי, מצוין, עדיין הגרף פשוט. בואו נראה, תגידו לי אתם, מה אני מצייר פה? עץ. כן, אני מצייר עץ. בסדר, מה זה עץ? תראו, מה לא ציירתי פה? או מה זה לא עץ? לא עץ, ברגע שעשיתי את הקשת האדומה הזאת, זה כבר לא עץ. אין מעגלים. יצרתי מעגל. אז בעץ אין לי מעגלים. אז אני מוריד את הקשת האדומה. בסדר? אני רוצה שלא תתבלבלו. היא לא קיימת. אין לי מעגל. אין לי את הקשת האדומה. ועץ זה גרף קשיר חסר מעגלים. ומה אני יודע על עץ? מה מספר הקשתות בעץ? מספר הקשתות בעץ, עץ, זה מספר הקודקודים, פחות אחד. תמיד בעץ, מספר הקודקודים פחות אחד, סליחה, מספר הקודקודים, כן, מספר הקודקודים פחות אחד זה מספר הקשתות. בואו נראה את זה קורה. לא מאמינים לי? בואו נבדוק על דוגמה מאוד מאוד בסיסית. הנה, שתי קשתות, שתי קודקודים, קשת אחת. מתקיים? מתקיים. נוסיף עוד. כל עוד אני בונה עץ חוקי, 3, 2, 4, 3, 5, 4. מספר קודקודים 5, מספר קשתות 4. מספר קודקודים 5, מספר קשתות 4. מספר הקודקודים 6, מספר הקשתות, או 7, מספר הקשתות 6. תראו מה קורה ברגע שיצרתי מעגל. ברגע שיצרתי מעגל, אופה, מספר הקשתות הוא כמספר הקודקודים, כלומר 7. 7 קשתות, 7 קודקודים, והנה יש לי מעגל. ולכן זה כבר לא עץ. טוב, אז מה אני יודע שמספר הקשתות המינימלי בגרף קשיר ופשוט הוא בעץ. אין לי משהו יותר פשוט מזה. ולכן כשאני מדבר על חסם שמתייחס למספר הקודקודים, הביטוי הזה הוא בעצם מה שאני שם פה. V פחות 1, נכון? V פחות 1, שזה מדובר בעץ. אז אוקיי, אז אם עץ הוא הגרף הקשיר והפשוט עם מספר קשתות מינימלי, מספר קשתות מינימלי, מהו הגרף עם מספר הקשתות המקסימלי? גרף G שמספר הקשתות הוא מקסימלי.
גילי אמר גרף מלא, אני לא יודע מה זה גרף מלא. לא מכיר הגדרה של גרף מלא. אמרה, סליחה. גילי אולי התכוונת לגרף שלם? אז גרף שלם, מה שאת אומרת זה גרף שלם. אז מה זה גרף שלם? גילי גם אמרה שכל הקודקודים מחוברים. כל הקודקודים מחוברים בקשת. כל זוג, אז בוא נדבר על על ההגדרה. לא כל הקודקודים מחוברים, זה הגדרה שאני יודע למה התכוונת, אבל בוא נגיד את זה. כל זוג קודקודים מחובר בקשת. לא משנה. איזה זוג יהיה ביניהם קשת. הנה, הקודקוד הזה מחובר לכולם בקשת. ארבע קשתות יוצאות ממנו. בואו ננסה לחבר את כולם לכולם. אז מהקודקוד הזה בואו נקרא, ניתן להם שמות, A, B, C, D ו-E. אני אעבור בפי הסדר A, B, C, סתם כי נוח לי. אז מ-A יוצאתי ארבע קשתות, בואו נראה כמה עוד אני צריך להוציא מ-B. מ-B יוצאתי אחת, שתיים, עוד שלוש קשתות, והתחברתי לכולם, כי את זאת כבר יש לי. בואו נתקח צבע אחר, בואו נעבור ל-C. בואו נראה, ל-C כבר יש שתיים שנתנו לו ל-A ל-B, ועכשיו הוא יכול להגיע ל-D ול-E. מצוין. אז מה נשאר לי? אני עובר ל-D, D כבר התחבר כמעט לכולם, יש לו ל-C, יש לו ל-B, יש לו ל-A, ונשאר לו רק ל-E. ואני בא ל-E, אני רואה ש-E כבר התחבר לכולם. תגידו לי אתם, מהו סכום מספר הקשתות? מספר הצמתים כפול 2. מהו סכום? או מהו מספר, סליחה, סכמתי את מספר הקשתות, אני רוצה רק את מהו מספר הקשתות. כתלות במספר הקודקודים, הרי זה מה שאני רוצה פה. לא סכום, אלא מספר הקשתות. שתי וי. שתי וי? באמת? שתי וי? שתי פחות אחת, לא? כלומר, עכשיו אם אני אקח גרף עם ארבעה קודקודים, אז אמור להיות לי שמונה קשתות? ושישה קודקודים, אז אמור להיות לי 12 קשתות בסך הכל? תנסה ותראה שאתה רחוק קצת מהתשובה הנכונה. אבל הצבעים פה אמורים להגיד לכם מה התשובה הנכונה. לא סתם טרחתי וצבעתי בצבע אחר. זה סוג של עצרת, רק עם חיבור. כן, עצרת חיבור, אבל אין דבר כזה. עצרת חיבור. איזה שנה אתם? לא, לא נשמע מזלזל, אבל לא, לפחות לא להגיד דברים שאין כזה, אין, לא קיימים. עצרת חיבור. סדרה יורדת. חברים, סכום של סדרה חשבונית. סכום של סדרה חשבונית, תראו, תסתכלו על הירוק, אחד ירוק, שניים סגולים, שלושה אדומים, ארבעה כחולים. תודה, לונה. אז סדרה חשבונית, שאני רץ עם I, שהוא שווה לאחד, עד מה? שימו לב, כמה קודקודים יש לי? יש לי חמישה, אז אני רץ עד ארבע, נכון? אז אני ארוץ עד V פחות אחד, זה תמיד יהיה אחד פחות. כי מקודקוד אחד לא משנה כמה יש בעץ, יש לי עוד... לא משנה עוד כמה יש, תמיד יצא לי ממנו עבור כל השאר, ועבורו לא, אז תמיד יהיה אחד פחות. שזה נותן לי מה? שזה נותן לי אחד, נכון? ועוד V,
פה זה כפול v חלקי 2. זה תטא של v בריבוע. וזה בדיוק מה שאני רוצה להגיד פה. אז פה אני צריך לשים בסך הכל להגיד שמדובר בגרף שלם. למה גרף שלם? כי בגרף שלם מספר הקשתות הוא תלוי במספר הקודקודים, בדיוק כסדרה חשבונית, ומדובר בתטא של b בריבוע. האם זה ברור, חברים, שאלות לגבי זה? אם לא, נמשיך לתרגיל הבא. ואין, יופי, אז בואו נמשיך לתרגיל הבא. התרגיל הבא מדבר על קיום של גרף, כלומר, האם יש גרף כזה, אפשר לייצר גרף כזה, והפעם מדברים על דרגות, אז יש פה סדרה שמתארת לי דרגות. מה זה אומר סדרה של דרגות? זה אומר שיש פה, לכל קודקוד זאת הדרגה שלו. כלומר, יש לי קודקוד אחד בגרף עם דרגה 3, דרגה 3, דרגה 3, יש לי בסך הכל 6 קודקודים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ושואלים אותי האם יכול להיות שהדרגה של הקודקוד הזה היא 3, הדרגה של הקודקוד הזה היא 3, דרגה 3, דרגה 3. כלומר, יצא לי נגיד מפה, אני סתם אצייר, 1, 2, 3, וגם מפה יצא לי 1, 2, 3, וכרצה 1, אני צריך עוד 2, לא יודע, נגיד 1, 2, וכן הלאה וכן הלאה. אני לא אצייר, אבל אני רק רוצה להדגים לכם. כרגע הדרגה פה היא 3, דרגה פה היא 3, דרגה פה הנה גם היא 3, אני צריך להשלים עבור כל השאר. האם קיים לי גרף כזה? איך אני מראה שגרף קיים, קודם כל? בוא נגיד הפוך, מה יכול להיות, מה הסיבה שהגרף הזה לא יהיה קיים? האם יש סיבה? טוב, אלה שאלות טובות, נכון? אז בוא ננסה לענות עליהם, לאט לאט נענה עליהם. אז בוא נגיד ככה, הדבר הראשון שאני יכול לעשות זה באמת לנסות לצייר. אז אני אנסה לצייר, הנה נגיד ככה, בואו נראה, אז פה יש לי דרגה 3, פה יש לי דרגה 3, פה יש לי דרגה 3. אז האם הצלחתי? האם הצלחתי לצייר את הגרף הזה? האם הוא פשוט? האם יש בו לולאות או אני, הוא קשתות מקבילות? לא, אין בו, אז הוא פשוט, והכל בסדר. אז הצלחתי או לא הצלחתי? הצלחתי. חברים, הצלחתי. הנה, הראיתי שהגרף קיים. עדיין לא פיתחנו שום אינטואיציה, מה עכשיו אם יגידו לי, תעשה גרף עם 18 קודקודים, האם קיים גרף עם 18 קודקודים שככה, זה יעזור לי? אני לא יוכל לצייר את כל הגרפים האפשריים, או אני אקח לי שנים, אני צריך למצוא משהו שעובד תמיד. אז בוא ננסה לעבור לדוגמה הבאה, ואולי היא תעזור לנו לפתח איזו אינטואיציה. האמת לא צריך אפילו לקרוא לזה אינטואיציה, אפילו תגרום לנו להבין מה הכיוון שאנחנו צריכים ללכת אליו. אז תראו מה עשיתי, הפעם הורדתי לכם את מספר הקודקודים. יש רק 5 קודקודים וכל אחת מהדרגות שלהם הוא 3. האם קיים גרף כזה? אז סיכמנו שלצייר זה לא רעיון טוב. אלא אם כן הגעתי למסקנה שהגרף הזה בהחלט קיים ואני יכול לצייר אותו. אבל לפני זה אני אנסה להשתמש במשפטים שלמדנו בשביל להוכיח שלא קיים, להפריח, בסדר? להפריח, להגיד שלא קיים. אז איזה משפטים למדנו? על דרגות, דברים עם דרגות. עכשיו מדובר בגרף שהוא גרף פשוט, ואם אני רואה פה שאין לי הפרדה לדרגות כניסה ודרגות יציאה, אז מה אני יודע? שאם אני סוכם את סכום הדרגות בגרף,
של כל V ב-V גדולה, אני יודע שאני אמור לקבל פעמיים את מספר הקשתות. רק זה לבד אמור לעזור לכם. אז אני רוצה שמישהו יוכל לעזור לי להגיד למה אני כבר יודע אם קיים גרף או לא קיים גרף בעקבות המשפט הזה. אם אתה סוכם את הדרגות פה, אתה מקבל 15, וסכום ה-E ו-2 כפול E פה זה 10. מצוין. 2 כפול E זה 10? מאיפה אתה יודע? לא, הפוך, סליחה. כאילו, מספר הקודקודים כפול 2 פה זה 10, ואם אתה סוכם פה... אבל אתה לא יודע, איפה מספר הקודקודים? אין לי פה את מספר הקודקודים. כאילו, זה שכתוב 5, אין לי את זה בנוסחה. אין לי את מספר הקודקודים בנוסחה. יש לי את דרגות הקודקודים. אז סכום דרגות הקודקודים מהו? זה יש לי, אני פשוט סוכם את כולם. כן, זה 15. ואז אורן אמר, וגם לירן, שהסכום חייב להיות זוגי. למה הוא חייב להיות זוגי? כי כתוב פה מספר זוגי. תראו, לא משנה מה מספר הקשתות יהיה, זה תמיד יהיה מספר זוגי פה בצד ימי של המשוואה. כי זה 2 כפול מספר הקשתות. ו-16, 15, מודול 2, הוא לא 0. כלומר, המספר הזה הוא, לא, הוא אי-זוגי. ואם הוא אי-זוגי, אז המשפט פה לא מתקיים. ואם המשפט הזה לא מתקיים, אז הגרף עצמו לא מתקיים. אז הצלחתי להפריך בעזרת המשפט שלמדנו. אז אני אסכם את זה ונגיד שלא קיים גרף כזה, כי סכום דרגות הקודקודים הוא מספר זוגי, וכאן קיבלנו אי זוגי ולכן לא קיים גרף כזה. אז נשאלת השאלה ככה, אם הייתי אומר לכם ש... פה במקום 3, אחת מהדרגות פה היא 4, ואז כתוב 16. האם זה מספיק בשביל להגיד שקיים גרף כזה? בוא נעשה צבע אחר. שוב, אני אומר שהפעם שיניתי לכם ל-4, ואני אומר שיש גרף כזה, ו-16. ואז 16 מודול 2, זה שווה ל-0. כלומר, סכום הדרגות הוא מספר זוגי, 16. האם זה מספיק? בשביל להגיד שקיים גרף כזה? מישהו יכול להגיד לי? האם זה מספיק? האם בזה שאני אומר, הנה, סכום הדרגות הוא זוגי, אז יש גרף כזה. זהו, מספיק. אז שימו לב, זהו תנאי הכרחי, אבל לא מספיק. בסדר? זהו תנאי הכרחי, כלומר, כדי שגרף יהיה קיים, אני חייב שסכום הדרגות יהיה זוגי. אז אני חייב, זה אומר שהתנאי הזה הוא הכרחי, חייב שהוא יתקיים. אבל זה לא מספיק בשביל להוכיח לי. בסדר? זה לא מספיק. אני צריך להוכיח את זה בדרכים אחרות. אז להפריח אני יכול, להפריך אני יכול. אם אומרים לי הוכח או הפרח, אז אין לי בעיה להפריח על ידי, להפריך על ידי פשוט להראות שמספר, שסכום הדרגות הוא איזוגי, וזה הכל. בואו ננסה להראות קצת, להעלות את דרגת הקושי, בואו תגידו לי אם קיים גרף, אם
שמתואר על ידי הדרגות פה, 5, 4, 3, 2, 1. מה הסכום? בואו נראה, 5 ועוד 4, 9, 12, 14, 16. אז סכום הדרגות הוא 16 והוא זוגי. אז אמרנו שזה לא מספיק להגיד שהוא זוגי, זה אומר, אם הוא לא היה, אם הוא היה אי-זוגי, אז כבר יכולתי להגיד שלא קיים גרף כזה. אבל עכשיו אני רואה, טוב, אז הוא זוגי, וזה עדיין לא מספיק בשביל להגיד לי אם קיים או לא קיים. אז בואו תנסו או ליצור גרף כזה. יחסית הוא פשוט, כמה קודקודים יש לו? 6 קודקודים. גם מקודם היה 6 והצלחנו, אז אין סיבה שעכשיו 6 לא נצליח. טוב, אם היה 20, אז לא הייתי מנסה אפילו. אבל 6, בהחלט אפשר לנסות. ומה אני יודע? בואו נסתכל שנייה, נסתכל על הקודקוד הראשון. מהקודקוד הראשון יוצאות לי 1, 2, 3, 4, 5 קשתות. כתוב פה 5. 1, 2, 3, 4, 5. בגלל שלא, שהגרף הוא פשוט, אז אין לי קשתות מקבילות, אז לא יכול להיות שקודקוד יתחבר לקודקוד ביותר מקשת אחת, ואין לי לולאות. אז זאת האפשרות היחידה. נכון? מסכימים איתי? זה מה שכתוב פה. אז אני מתייחס לזה שהגרף פשוט. אז מה עוד אני יכול להגיד? שמכיוון שהגרף פשוט, אם אני אוריד ממנו את אלה, את כל מה שציירתי עכשיו, אני אשאר רק עם 5 קודקודים, הגרף ימשיך להיות פשוט. לא יכול להיות שהחמישה קודקודים, החמש פשטות האלה, זה מה שישפיע לי על הפשטות של הגרף. אז בואו ננסה לראות מה קורה אחרי שהורדתי את החמש הזה. הורדתי את החמש הזה, מה קרה בעצם לחמישה קודקודים הנוספים? הורדתי את הקודקוד הראשון, נשארתי עם 1, 2, 3, 4 קודקודים, אבל לכל אחד מהם הייתה קשת מחוברת, עכשיו הורדתי קשת, כלומר הורדתי אחד מהדרגה של כל אחד מהם, אז 4 נהיה עם 3, 3 נהיה עם 2, 2 נהיה עם 1, ונשארו לי שני קודקודים שיושבים לבד. מה זה שני קודקודים לבד? זה אומר שאין אף קשת שנכנסת או יוצאת מהם. ולכן אני יכול לשים אותם שנייה בצד, בואו נשים אותם בצד. בואו נצייר את זה מחדש אפילו. אז כרגע איך זה עובד, אז יש לי גרף עם 3 קודקודים ועוד 2 קודקודים שיושבים בצד. זה ה-0 וה-0 הזה. אז בואו נסתכל על הגרף הזה, שיש בו 3, 2 ו-1. אני אמור לבנות גרף כזה, שיש בו דרגה אחת מקודקוד אחד. אז הנה, קודקוד שיש לו דרגה אחת. דרגה שנייה מקודקוד אחר. דרגה שתיים מקודקוד אחר, אז הנה דרגה שתיים. ובואו ננסה דרגה שלוש. אבל יש אפשרות? האם אני יכול לייצר גרף שיש בו עכשיו דרגה? אני צריך פה דרגה שלוש. סימן שאלה. לאן אני אחבר? אם אני אחבר מפה לפה, אני לא יכול, כי זה בעצם יקרו שני דברים. אני קודם כל יעלה את הדרגה של הקודקוד הזה, וגם הגרף לא יהיה פשוט, נכון? כי גרף לא פשוט זה גרף שיש פה קשתות אנטי מקבילות. אם אני אעשה, אני אכניס לפה קודקוד, אני אכניס לקשת לקודקוד הזה פה, אז דרגתו תעלה לשתיים. ואז יש לי פעמיים שתיים, זה גם לא טוב. בקיצור, אני באין מוצא, הפתרון היחיד שאני יכול לחשוב עליו זה זה. הבעיה עם הפתרון הזה, כאילו עכשיו כרגע הדרגה היא באמת 3, הנה, כניסה אחת, כניסה שנייה, כניסה שלישית, יציאה. בסדר? או מספר הקשתות שנכנסות או יוצאות, פה הוא 3. איך קוראים לקשת הזאת? קוראים לה לולה. ומה אמרנו? שבגרף פשוט אין לולאות. די. ואם אני מראה, שנייה אחת, אני מראה שיש לולאה, וזאת הדרך היחידה, בעצם לפתור את הגרף הזה, לפתור את הדרישה הזאת, על ידי גרף שהוא אינו גרף פשוט, בעצם סתרתי את עצמי, כי ביקשו גרף פשוט.
אז אני אראה את הפתרון. הפתרון אומר, לא, אם אני מוריד את הקשת, את הקודקוד הראשון, אז אני מקבל את הסדרה הזאת, וקיבלתי שלושה קודקודים, נכון? של אחד מהם יש דרגה שלוש. לא יכול להיות שאם יש שלושה קודקודים, יש דרגה שלוש לקודקוד. כי זה גורם לי להיות מחובר ליותר ממספר הקודקודים האחרים בגרף. וזה לא הגיוני. ולכן זאת סתירה. כן. מי שאל? מי רק מי? הבנתי. כן, אוקיי. שאלות נוספות, חברים? מישהו שלא הבין את הפתרון? על הכיפאק, בואו נעבור לשאלה הבאה. האם קיים גרף פשוט בעל 100 צלעות שבו דרגת כל קודקוד היא 3? תנסו לפתור בעצמכם, קחו לכם דקה 2. אם למישהו יש כיוון, הוא רשאי להתחיל להגיד לי אותו, אני אשמח לעזרה. מישהו יכול להגיד לי מה הוא חושב, לאן כדאי ללכת, איך כדאי להתחיל בכלל לפתור את רגיל כזה. רמז, המשפטים שעברנו עליהם עכשיו. לא נאמר שהוא קשיר, נכון? לא, לא בהכרח קשיר, אבל... אבל מה זה משנה אם הוא קשיר או לא קשיר? אם יש לנו 100 צלעות, זה אומר שיש לנו בהכרח 50 קודקודים, בגלל שהצלעות היא פעמיים כמות הקודקודים? כן. לא, אל תתבלבל עם כמות קודקודים, דרגות קודקודים. סכום דרגות הקודקודים. הכיוון הוא נכון, אבל לא כמות הקודקודים, אלא סכום דרגות הקודקודים. מה המשפט אומר, חברים? מדובר בגרף פשוט, גרף לא מכוון, כי אמרו שדרגת כל קודקוד היא 3, לא הפרידו בין דרגת כניסה לדרגת יציאה, אז כל דרגה היא 3, נכון? הסכום של כל קשת, כל קודקוד בקודקוד, אני סוכם את כל הקודקודים, אמור לתת לי מה? 100. לא 100, אלא? כאילו 2E. נו, אז E זה 100, אז פעמיים 100. רק זה לבד אמור לפתור לכם את התרגיל. מתי הם לא מתחלק ב3? נכון. האם זה ייתכן? האם אני סוכם 3 ועוד 3 ועוד 3 ועוד 3, יהיה לי משהו שאני אגיע ל-200? אני לעולם לא אגיע ל-200. כי 200 לא מתחלק ב-3, זה לא שארית. בסדר?
האם זה ברור? חברים, שאלות לגבי הפתרון הזה? אני מקווה שהוא ברור לכולם. אז יאללה, בואו נמשיך הלאה. אז עד כה למדנו על גרפים, או תרגלנו תרגלים בגרפים, כשהם בעצם עברנו על התכונות שלהם. אני רוצה עכשיו להתחיל לדבר על איך אני מייצג גרפים במבנה נתונים. ולמה זה חשוב לי לייצג גרף במבנה נתונים? כדי לשמור אותו באיזה מבנה, ולעשות על המבנה הזה פעולות מתמטיות. אני עכשיו רוצה ליצור תוכנית במחשב, והתוכנית הזאת צריכה לעבור על איזה גרף, לדבר על גרף. אני הרי רוצה לדעת אם יש קשת או אין קשת בגרף, איפה היא נמצאת, אם אני רוצה להגיד למצוא מסלול, אז דיברנו על מסלולים, איך אני מוצא את זה, אך אני צריך להעביר לאותה תוכנית את מבנה הנתונים שיודע לייצג לי גרף. הרי איך אני אומר למחשב גרף? אני לא יכול לתת לו גרף כמו שאנחנו אמרנו עכשיו. אנחנו הצגנו גרף בתוך איזה רשימה. האמת שאני כן יכול לתת לגרף, למחשב רשימה, ולהגיד למחשב, תשמע המחשב, זו רשימת הקודקודים שלך, והנה עוד רשימה, והיא רשימת הקשתות שלך. ואני אוכל להגיד לו לעשות את זה, כאילו אני אבנה תוכנית, והתוכנית תעבור על הרשימה, כמו שאנחנו עברנו אחד-אחד, ואצליח להגיע לפתרון. אני לא אעשה את זאת, מסיבה שקודם כל, ייקח לי, אם הגרף הוא מאוד גדול, אז אני אצטרך הרבה מקום, נכון? ויהיה לי גם הרבה, יהיה לי קצת קשה לנהל את זה. אני רוצה משהו יותר קל, שאני אוכל לנהל את כל המעקב אחרי הקודקודים והקשתות בצורה יותר נוחה. לנהל רשימות מאוד ארוכות, זה מאוד קשה. לחפש משהו ברשימה, זה מאוד קשה. אני רוצה משהו יותר קל. אז קודם כל, מבחינת מקום, זו הסיבה הראשונה, מבחינת זמן, אמרתי, יותר קל לי, יותר קשה לי למצוא משהו ברשימה, אז אני אבחר למצוא את זה, נגיד, במטריצה. במטריצה, אם אני רוצה לגשת לאיזה איבר במטריצה, אני ישר יודע, אם למטריצה קוראים A, אז תביא לי את A במקום ה-IJ. אז אני ישר יכול לדעת, למרות זאת, אם זאת רשימה, אז לך לרשימה, אז תמצא את הקודקוד המסור. אז לך תדע כמה תצטרך לעבור, כשפה זה מיעון ישיר, אני ישר הולך למקום ה-IJ ומביא את מה שאני רוצה. אז זה למה אני לא אבחר ברשימת קודקודים וקשתות. נדבר על מה זה מטריצה צמיחויות, שהתחלתי להגיד לכם שזה ממש מטריצה במקום ה-IJ, אבל בואו נראה מה יש בתוך המטריצה הזאת. ורשימת צמיחויות, שזה רשימה שהיא בנויה בצורה חכמה, וככה אני יכול לקבל יתרונות מסוימים, ולבחור לעבוד במבנה הנתונים הזה, כשאני ארצה להגיע לתוצאות מסוימות מבחינת זמן ריצה. אז זאת ההקדמה. בוא נדבר על איך זה נעשה בתכלס. אז למשל, גרף מכוון, ציירתי לכם אותו פה, אני רוצה לייצג אותו בעזרת מטריצת סמיכויות. המטריצה הזאת היא מטריצה שגודלה הוא N על N, ש-N זה מספר הקודקודים, ומה שהיא אומרת זה מאיפה לאן, כלומר פה זה המקור ופה זה היעד. אני רוצה לבדוק אם יש לי קשת מ-A ל-B, אז אני אקח את A כמקור ואת B כיעד, ואני אסתכל, אם יש קשת בין A ל-B, אז יהיה כתוב פה 1, אם אין קשת, אז כתוב פה 0, ובאמת אני רואה שיהיה כתוב 0, אז אין קשת בין A ל-B. אני רואה את A ו-B, ובאמת אין ביניהם קשת. בואו נסתכל אם יש קשת בין A למשהו, הולך, רואה שיש קשת בין A ל-F, כי כתוב פה 1, ובאמת מסתכל, מזהה, הנה קשת בין A ל-F. אוקיי? אז כמה מקום אני אצטרך במחשב בשביל לשמור מטריצה וגודל N על N? N על N, N בריבוע. N בריבוע
איברים, ישמרו לי מטריצה בין עליהם. נשאלת השאלה, מה היה קורה אם הגרף היה לא מכוון? מה זה גרף לא מכוון? זה הגרף שבו אין לי חץ, נכון? זה היה, המטריצה הייתה כמו במראה, לא? יש לזה שם, לא מראה, אלא... אז אמרתי, אין לי כיוון, אני מוחק את כל, את כל, את כל החצים בסוף. אין לי כיוון, אין לי כיוון. זה סימטרית. אז המטריצה היא מטריצה סימטרית, נכון. ולמה היא סימטרית? בואו נעשה רק את ההתחלה. בואו נסתכל על A ו-C. מה זה מטריצה סימטרית? זה מטריצה שאם אני מעביר פה קו, כן? אז אני יכול ממש לקפל אותה. מהקצה הזה, מקצה פה לקצה פה, מ-H ל-H, ולעשות סנדוויץ' כזה, ואז להעתיק מכל מקום לכל מקום. אז תראו איזה קטע. כל מה שאני צריך לעשות זה לחפש את המקביל שלו, את הסימטרי ל-CA, זה AC, לשים פה אחד. ולמה זה יהיה נכון? תסתכלו, כי ב-AC, מ-A ל-C יש קשת, וגם מ-C ל-A יש קשת. הורדתי את הכיוון. אז בואו נסתכל פה, אני מחפש את הסימטרי של זה, אז בסימטרי של F ו-A, זה A ו-F, אני שם פה אחד, רואים? זה ממש סימטרי. זה אומר שמ-F ל-A יש קשת, וגם מ-A ל-F יש קשת. טוב, אז בעצם מה אני מבין? שאם אני מדובר בגרף שהוא גרף לא מכוון, מספיק לי להסתכל על חצי מהמטריצה. אין לי מה להסתכל על גם פה וגם פה, מספיק להסתכל או על החלק העליון או על החלק התחתון, על המשולש העליון או המשולש התחתון, וזה מספיק. בואו נעבור לרשימה. אז הנה רשימת סמיכויות, בואו נבין קודם כל מה מבנה הנתונים הזה, בעצם איך הוא בנוי, איך הוא נראה. אז יש לי פה מערך, ובתוך המערך זה מערך של מצביעים. אז יש לי מצביעים. מה זה מצביע? אתם כולנו יודעים, הכתובת של. אני מחזיק את הכתובת של האיבר שאליו אני סמוך, ולכן קוראים לרשימה הזאת רשימת סמיכויות. אם הקודקוד A סמוך לקודקוד F, אז יש ביניהם קשת. והקשת, מפה אני כותב, זה המקור, ואלה קודקודי היעד, לאן. אז יש לי קשת מ-A ל-F. באמת, הנה יש לי קשת בין A ל-F. אם יש לי יותר מקודקוד סמוך אחד, כלומר יש לי קשת שיוצאת ליותר מקודקוד אחד, למשל כמו ב-D, הנה D מוציא ל-F ול-E, אז אני פשוט אשים ברשימה שלי את F ו-E. הסדר לא משנה, זה לא אומר שיש לי קודקוד מ-D ל-F ואז, סליחה, קשת מ-D ל-F ואז מ-F ל-E, זה אומר שיש לי קשת מ-D ל-F ואז עוד קשת מ-D ל-E. בסדר? אז הסדר לא משנה מה כתבתי קודם. בואו נסתכל, הגרף הזה הוא לא גרף פשוט. למה הוא לא גרף פשוט? כי יש לי פה לולה. אז איך אני אומר לולה? אני אומר קשת מ-H לעצמו. אז הגרף הזה הוא לא פשוט. בגלל הלולה. מה הסיבוכיות מקום שאני צריך? שימו לב, בעצם... יש לי פה את מספר הקודקודים, מספר הקודקודים זה N, ועבור כל קשת, כל קשת, אני צריך איבר ברשימה. אם יש לי קשת מ-D ל-F, אז אני צריך את F. אז כמה איברים אני צריך בתוך כל הרשימות? כמספר הקשתות. כל קשת צריכה להיות מיוצגת על ידי איבר בעצם, ולכן, אם אני סוכם את כולם, תספרו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, זה מספר הקשתות, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אז N פלוס M זה סיבוכיות המקום. אז חסכתי במקום, האם זה יותר מקום או פחות מקום? חברים, יותר מקום, פחות מקום?
מישהו יכול להגיד לי? פחות. אז אני אומר תלוי. ומה זה תלוי? במה זה M? נכון, בכמה צפוף הגרף. כלומר, אם עכשיו אני אומר לכם, טוב, יש פה גם מפה קשת, ועוד קשת, ועוד קשת, ומ-A יש לי קשת לכולם, ומ-B יש לי קשת לכולם, אז מה עשינו בזה? אז בעצם העלינו את הצפיפות, הרשימה פה נהיית מאוד ארוכה, מאוד ארוכה, ואז לא עשיתי שום דבר. אבל יש כן יתרונות בזה שיש פה רשימה, אני יכול לחסוך במקום, ואני אראה גם שיש, כשאני ארצה לעשות, להריץ אלגוריתמים מסוימים, אני אבחר, נגיד לעבור על, לא משנה, לא רוצה להקדים, אבל יש סיבות, אנחנו נדבר עליהן אפילו עוד רגע, כשאני ארצה להשתמש ברשימה, רשימת סמיכויות, ובאמת, אלמוג אמר, תלוי בהם הזה. אז אם הגרף הוא לא צפוף, לא צפוף זה אומר שאין לי הרבה קשתות, תראו, אני מעלה את הצפיפות פה, תראו כמה צפוף מתחיל להיות פה. אז אני אבחר ברשימת סמיכויות. אם הגרף הוא צפוף, אז אני כבר עדיף לעבוד עם מטריצה, זה הרבה יותר, יותר קל למימוש. פשוט האלגוריתם רץ על הולאה, אז זה הרבה יותר קל לכתוב מאשר רשימה. ולא צריך לנהל רשימה ודברים כאלה, אז עדיף לי מטריצה עם הגרף צפוף. תרגיל. בהינתן גרף לא מכוון, הציגו פסאודוקוד של האלגוריתם, המדפיס את קשתות הגרף וציינו מהי סיבוכיות האלגוריתם, כאשר הגרף מיוצג במטריצת שכנויות וכשהוא מיוצג ברשימת שכנויות. אז הנה גרף לא מכוון, שמיוצג ברשימת שכנויות. כרגע לא, הרשימה הזאת... סליחה, במטריצת שכנויות. כרגע המטריצה ללא נתונים. בואו נשים נתונים במטריצה. בואו נסתכל על A ונראה מהם הקשתות שיוצאות מ-A. אם יש קשת, אני שם 0, אם אין, אני לא שם קשת, אני לא שם, אני שם, אם אין, אני שם 1, אם יש, אני שם 0. אז קודם כל, אני יודע שהגרף הוא גרף פשוט. גרף פשוט זה אומר שאין לי לולאות. אם אין לי לולאות, אז אין לי קשת ביני לבין עצמי. אז בין A ל-A אין קשת, בין B ל-B ובין C ל-C וכן הלאה וכן הלאה אין קשת. אז זה כבר עוזר לי. עכשיו אני יודע, אני פשוט אעבור קודקוד ואני אראה מי הם הקשתות שמחוברות אליו ולאן הן מובילות. אז יש לי קשת בין A ל-B. יש לי קשת בין A ל-B, אני שם פה אחד. מכיוון שהגרף לא מכוון, אני כבר יכול להגיד, אוקיי, מסימטריות אני גם שם פה. בואו נעבור, עם הקשת הזאת סיימתי. בואו נעבור לקשת הבאה, קשת בין A ל-C. אז בין A ל-C אני שם 1, במקום ה-AC, ומסימטריות אני גם אשים ב-CA. B ל-C, זאת הקשת הזאת, בין B ל-C 1, ובין C ל-B מסימטריות אני אשים גם פה. C, E, אז מ-C ל-E אני שם 1, ו-E ל-C. אני אשים גם 1, מסימטריות, ו-BD. ו-BD. טוב, אז בכל שאר המקומות אני אשים אפסים, כי אין קשתות. וזה הייצוג של המטריצה. למה זה טוב לי? אמרתי. תנו לי עכשיו, בואו תראו, אני רוצה עכשיו שתשלחו את המטריצה הזאת לאיזו תוכנית שתכתבו במחשב. היא תיקח את המטריצה הזאת, זה הייצוג של הגרף, ומה שאני מבקש, שתדפיסו לי את הקשתות, תדפיסו לי את הקשת הזאת, A, B, A, C, B, C, C, E ו-B, D. אז בואו אני אעשה את ההתחלה בשבילכם, הנה התוכנית שלי, קוראים לה Print Edges, היא מקבלת את הגרף. איך היא מקבלת אותו? תראו, היא מקבלת אותו כמטריצה, הנה המטריצה היא דרגה 2, כלומר מימד 2, יש לה אין שורות ואין עמודות. מי שלא רואה את זה בפסאודוקוד יכול לראות את זה כך. מה הייתם עושים?
אם המקום במקום ה-i וה-j שווה שווה ל-1, אז תדפיס את i ו-j. אוקיי, מצוין. אז בעצם מה אתה אומר? איך אני מגיע ל-i-j? לולה? שתי לולאות פור. לולאות מקוננות, נכון? לולאה מקוננת. לא שתי לולאות, אלא לולאה מקוננת בתוך לולאה. אז אני אעשה לולאה אחת שרצה על i, ולולאה השנייה שרצה על j, ועכשיו מה? בדיקה אם המקום ה-i וה-j שווים ל-1. נכון, if g, כאילו g במקום, הגרף במקום ה-i-j שווה ל-1, שימו לב, זה פסאודוקוד, כן? אז אני יכול לכתוב ככה, זה מספיק טוב, פשוט תדפיס. נכון? מה הסיבוכיות? לולאה בתוך לולאה, הסיבוכיות זה n בריבוע או v בריבוע, והצלחנו בעצם להדפיס את כל הקשתות בגרף. אבל חברים, מה הגרף, מה בעצם התפסתי פה? זה גרף לא מכוון, נכון? מכיוון שזה גרף לא מכוון, אז מה הדפסתי בעצם? גם את AB וגם את BA. איך אני מונע את זה? אני לא רוצה להדפיס גם את AB וגם BA. הרי אין משמעות ל-AB ו-BA, להפרדה הזאת. זה אותו קשת, זה אותה קשת בסך הכל. מה אני צריך? אתה רץ רק על החצי, כי הוא רק על האלכסון. אז מה אני צריך לעשות בקוד? בפסאודוקוד. נראה לי משהו לחלק לשתיים, אולי, לא יודע. כאילו, אחד מה... אתה רץ על J, J כל עוד הוא קטן או שווה ל-I. נכון? J רץ מ-1 עד I. וזה מה ש... מי אמר את זה? ניקיטה? כן. זה מה שניקיטה אמר. על הכיפק, האם זה סידר לי? אז עכשיו אני יכול, חסכתי בפעולות, נכון? אני עושה רק חצי מהמטריץ. במקרה הזה אני רץ כל עוד J קטן מ-I, כלומר רק חצי התחתון של המטריצה. אז מה הסיבוכיות עכשיו? מה הסיבוכיות, חברים? או של N. אז בואו נחשב את זה. אז יש לי לולאה אחת שהיא תרוץ N פעמים, ולולאה שנייה שתרוץ I פעמים. אז T של N זה מה בעצם? אני סוכם את הפעולות, נכון? אז הפעולה הראשונה תרוץ לי I שווה מ-1 עד N, ובפעם השנייה אני אבצע פעולה אחת בלולאה הפנימית, שהפעם אני ארוץ J שהוא מתחיל ב-1 ומסתיים ב-I. ולכן אני בעצם, אני אפתח את זה, אז זה לסכום על I, ש-I רץ מ-1 עד N, שזה מה? 1 ועוד N כפול N חלקי 2, שזה תטא של N בריבוע. האם השתנתה לי הסיבוכיות לאור זה שאני רץ רק על חצי מהמטריצה? התשובה היא לא. בסדר? והראיתי לכם גם למה. אז לא לרוץ שיר מבלי לבדוק. אם מדובר בגרף מכוון, האם יש לי הבדל באלגוריתם? באיזה מהאלגוריתם אני אבחר? בראשון או בשני? בשני. בשני, אני ארוץ רק חצי? דווקא בראשון. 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 בראשון, המטריצה היא לא סימטרית, אז אני אצטרך לרוץ על כל המטריצה. אז בואו נעבור לרשימה. נעשה את זה זריז. אז רשימת שכנויות. אני עכשיו בעצם רוצה ליצור
פה יש לי את כל הקודקודים שלי, עכשיו אני רוצה רשימה שמהקודקוד הזה בעצם תיקח אותי לכל השכנים, אז השכנים של A זה B ו-C, B חץ C, לא פסיק, אבל גם מ-B יש לי ל-A, נכון? וגם ל-C, אז הנה B ל-A ו-C, מ-C יש לי ל-A ול-B. מ-B יש גם ל-D. מ-B יש לי גם ל-D, תודה, פספסתי. מ-C יש לי גם ל-E, ומ-E יש לי ל-C, ומ-D יש לי ל-B. נכון? אז האם גם פה יש לי כפילויות? בהחלט, כי יש לי נגיד A ל-B וגם B ל-A. A ל-C וגם C ל-A. B ל-C וגם C ל-B. רואים? אז יש לי פה כפילויות, כשמדובר בגרף שהוא אינו מכוון. בואו נדפיס את קודקודי נדפיס את קשתות הגרף הזה, כשהפעם אני מקבל רשימה. בסדר? אז אני מקבל רשימה לפונקציה, או לתוכנית. אז מה אני צריך לעשות? בואו נעבור על כל, על כל אחד מהאיברים במערך הזה. כל אחד מהאיברים האלה זה קודקוד, ונעבור על הרשימה שלו. נכון? אז בואו נעבור על הרשימה של A, נדפיס אותה. נעבור על הרשימה של B, נדפיס אותה. נעבור על הרשימה של C, נדפיס אותה, וכן הלאה וכן הלאה. אז מבחינת סיבוכיות כבר אמרנו מה אני עושה, אני עובר על כל הקודקודים ועל כל הקשתות, בעצם כל חץ כזה זאת קשת. אבל תראו, אם מדובר בגרף שהוא גרף לא מכוון, אז אני מבצע פעולות מיותרות. נכון? איך אני אמנע מההדפסה המיותרת הזאת? אני לא רוצה להדפיס A, B וגם B, A. זה מיותר, אני אבחר רק אחד מהשניים. איך אני אעשה את זה בקוד? מה כדאי לי לעשות? רעיון מישהו ובזה נסיים. אני צריך איזה תנאי, נכון? אני צריך לבדוק משהו. מה כדאי לי לבדוק? רמז, יש פה סדר A, B, C, D, E, וזה חשוב. חשוב להגיד, אוקיי, אני מסדר פה לפי סדר מסוים. האמת שהסדר לא משנה כל כך, אבל זה יעזור לכם להבין לפחות, זה רמז. הרמז הוא שהסדר משנה. זה שזה פה בסדר זה לא משנה, אבל שהסדר בין ה... שיש סדר, יש סדר בין A ל-B. אני יכול להגיד משהו על A ו-B. אני יכול להגיד ש-A בא לפני B. נכון? באלף ב' נגיד. אז אני יכול להגיד if פה. If סליחה, if מה, if I קטן מ-J, רק אל תדפיס. זה ה-I שלי, נכון? זה ה-I שלי וזה ה-J שלי. A קטן מ-B? כן, אז אני מדפיס. עכשיו תראו, אז הדפסתי את A-B, אבל B, האם הוא קטן מ-A? לא. ולכן אני לא אדפיס את B. A קטן מ-C? כן, יודפס. אבל C לא קטן מ-A. ולכן לא יודפס. B קטן מ-C? כן, יודפס. אבל C לא קטן מ-B, ולכן לא יודפס שוב. וכן הלאה וכן הלאה. אז זה מה שצריך לכתוב. האם זה משנה לי את הסיבוכיות? כמובן שלא, זאת הסיבוכיות, אבל אני רץ על כגודל, סדר גודל של מספר הקשתות, אז אם מקודם רצתי פעמיים, אז כאילו אני עכשיו רץ
עדיין פעמיים, כי אני שוב בודק, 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 בודק כל פעם, אז זה לא משנה, אבל זה עדיין סדר גודל של קבוע, ולכן הכל בסדר. אני עדיין בסדר בסיבוכיות של, שנקראת סיבוכיות לינארית, אני עדיין תלוי במספר הקודקודים ומספר הקשתות. טוב, חברים, אז את המצגת הזאת אני אסיים בזה שאומר שאם מדובר בגרף מכוון, אז אני לא משנה שום דבר כמו מקודם, אני פשוט עובר על כל הרשימה, אז זה נבדל, ובשבוע הבא בעצם אתם עוברים עם ערן על סיורים בגרפים, התחלתם BFS. יש לנו שיעור איתו ביום חמישי. כן, יש לכם שיעור איתו ביום חמישי, אז אנחנו נמשיך פה, אנחנו נעבור על האלגוריתם של BFS, אז מה שאני מבקש, אני לא אעבור על האלגוריתם עכשיו, אני אעבור עליו שבוע הבא, אז אתם מוזמנים להיכנס למצגת פה ולהמשיך לקרוא לפני השיעור, בבקשה, יעזור אם אתם תנסו להריץ בעצמכם, תראו, יש פה הרצה של האלגוריתם, ממש מסודר וכמה תרגילים, אז תנסו לפתור את התרגילים כבר עכשיו, תרגישו חופשי להתקדם במצגת הזאת, זה יעזור לכם. אם יש דברים שאתם לא סגורים עליהם, תבואו כבר עם שאלות מוכנות, אני אשמח לענות לכם. גיא, שבוע הבא זה יום הזיכרון, אין שיעור. שבוע הבא אין שיעור, אז אנחנו נראה מה נעשה. אולי נזיז אותו, כי עכשיו כבר קל להזיז דברים, בסדר? סבבה. תודה שהזרת אותי. תודה. אם יש שאלות, חברים, תרגישו חופשים לשאול, אני נשאר פה. אם לא, שיהיה לכם המשך יום טוב.